הגאון הרב יעקב יוסף, בנו של נשיא מועצת חכמי התורה, הרב עובדיה יוסף, העניק רעיון וידאו מיוחד לאתר כיכר השבת, לרגל השנה החדשה ולקראת חג הסוכות. בריאיון מתייחס הרב יוסף לשורה ארוכה של נושאים, וגם מדבר על הילדות בצילו של אביו, שחגג לו מכבר 90 שנה. פורס סוכת שלום עלינו. אנחנו רוצים שכל ישראל יהיו ראויים לשבת בסוכה אחת. הגמרא כך דורשת וכך ההלכה. אין דין לכם משלכם בסוכה כמו שיש באתרוג. ולכן כולנו אחרי יום הכיפורים שסלחנו זה לזה, מחלנו, עכשיו כולנו באהבה ואחווה, שלום ורעות, אין לך דבר טבעי יותר מזה שכל עם ישראל ביחד יבואו וישמחו ושמחת בחגיך כולם ביחד. מי היה בא לשמחת בית השואבה? גדולי ישראל וחכמיהם, הם היו משמחים את עם ישראל, כמו שהמשנה אומרת, בסוכה מ' א'. וכל עם ישראל לא היה הבדל בין חוג זה, חוג אחר, כולם באהבה ואחווה, כולם היו באים ושמחים. גם אנחנו משתדלים ללכת באותו המהלך, גם עלינו תחול הברכה, פורס סוכת שלום עלינו, אבל אנחנו מוסיפים לברכה, לא רק על כל עם ישראל, ועל ירושלים. למה צריך להדגיש את ירושלים? ירושלים היא לא בכלל כל ישראל. ירושלים, כאן השטן שם שני רגליים, משתדל להפריד בין החוגים, בין העדות וכו'. צריך ברכה מיוחדת, וזה מה שאנחנו אומרים בכל ליל שבת, נאמר את זה גם בליל שבת, שיבוא גם בליל החג, נאמר את הכל, בעזרת השם, שכך יהיה, ושנזכה שזה יהיה יחד עם מלך המשיח. הוא יעשה את הכל בצורה היפה ביותר, ברוח שפתיו ימית רשע, ימית את הרשע. אם הרשע ימות, ממילא כולנו נקיים את מצוות ואהבת לרעך כמוך, בלי שום חומות, בלי שום סייגים, בלי שום הפרדה, אלא כולנו נהיה כאיש אחד. מה שהאבא אוהב אנחנו עושים. אבא לא אוהב את כל החגיגות האלה. כשהאבא והאימא מלאו להם 50 שנה לנישואין, אז עשינו ערב לכבודם. זה היה בבית של אחותי רבקה. הדרכתי אותה למי לגשת. היא ניגשה לעשרות אנשים, ראיינה אותם, והכנסנו את ההורים במה שנקרא למלכודת. הם לא ידעו לאן הם באים. אחותי אמרה, אף פעם לא אמרת שיעור בבית שלי. אני רוצה שתבוא ותגיד שיעור. טוב, אבא הסכים לבוא להגיד שיעור. וכשהוא נכנס, רק כשהוא הגיע בפנים, אז הוא הבין שזה לא שיעור אלא מסיבה. אז בהתחלה הסרטנו בווידאו, הסרטנו את הכל, כל מה שאמרו עליו, החברים, הקרובים וכו'. ובסוף גם הגבנו אנחנו וגם האבא. האבא אמר, היה סתם ביטול תורה. חבל על כל הערב הזה, אני חשבתי שאני אבוא אגיד שיעור. אבא לא כל כך אוחז מהחגיגות האלה, מהחינגות האלה. טוב, אז יש יום הולדת, תגידו מזל טוב, חצי דקה, רבע דקה. אבל לעשות מזה תקסים וכולי, כל מה שנעשה, אבא לא אוהב את הדברים האלה, גם עלייה לרגל. כשאבא היה צעיר והיו אנשים באים לבקר אותו, אני זוכר, אבא היה סולד מזה. מה היה עושה האבא? היה גומר את התפילה, אפילו ארוחת בוקר בחג, אבא היה לא אוכל בבית, היה לוקח איתו את הסנדוויץ', היינו הולכים יחד לבית כנסת סופיוף. שם הייתה ספרייה נפלאה, ספרייה עשירה מאוד, שם אבא היה יושב כל היום. היה בורח מהבית כדי שאנשים לא יבלבלו לו את המוח, הוא לא אהב את החגיגות האלה. אולי היום אין לו ברירה, היום הוא במעמד כזה, במצב כזה, מוכרח שיבוא האפנדי שמעון פרס, רוצה לבוא לבקר אותו. תגיד לו, לא, טוב, מוכרחים. אז אותו דבר גם, המשפחה באים, נו, צריך גידול בנים, מוכרחים לקבל אותם. אבל אבא, כל הדברים האלה, הוא לא כל כך אוהב אותם, הוא לא נהנה מהם, הוא לא חי את זה. אלא הוא עושה את זה, דברים האלה, כמי שכפאו שד. עושה את זה מתוך כפייה, נהננו מזה, ואז בתקופה היא ניצלתי את אותם הימים, נהניתי מבחינה רוחנית גם, גם מבחינה רוחנית, הייתי צמוד לאבא. מגיל 5 הייתי הולך לשיעורים. גם כשהייתי ילד, הייתי אוהב ללכת לשיעורים. עד גיל 23
הייתי צמוד לאבא, הייתי הולך כמעט לכל השיעורים, דרשות, שיעורים, הייתי צמוד אליו. אם הוא היה אומר 4-5 שיעורים, הייתי הולך לכל השיעורים האלה. חלק מזה גם הספקתי אז לכתוב, ורוב הדברים נשארו לי בראש. בדיוק 26 שנים, תשמ"ד, רק אז התחיל הנושא הפוליטי. אבל עד אז האבא כן פעל, גם לפני שקמה ש"ס, האבא פעל ועשה את כל מה שהוא יכל לעשות. הייתה לו השקפה ברורה, הוא הלך לפי אותה השקפה וביצע את הדברים להלכה ולמעשה. כמובן בכלים שהיו לו אז, בכלים שהיו, הוא עשה את הדברים. כל מקום שהיו מזמינים אותו, כל הופעה, דרשה, הספד וכן הלאה, כמה שבכוחו היה, הוא היה הולך ועושה, היה מחטט את רגליו ומרביץ תורה ברבים. יש לנו היום בדור הזה מאות ראשי ישיבות. לצערנו, רובם מסוגרים במגדל השן, בישיבות. אין להם קשר עם עמך, עם האנשים הפשוטים. האבא טען, הוא אמר, צריכים לצאת לקהל, לעמך. אתה רואה היום בעלי תשובה, יש כמיליון בעלי תשובה, רובם הגדול ספרדים. את הספרדים האבא הצליח לקרב לאבינו שבשמיים. אם לא תלך עליהם לומר איזה דרשה או שיעור, לאט לאט הם מנותקים מאיתנו, לאט לאט הם מתרחקים. זה מה שקרה לצערנו עם האשכנזים החילונים. הם התרחקו וראשי ישיבות נשארו בישיבות. לא הלכו ליזום. בודדים מהם כן עשו את זה. היה הגאון הרב בנימין זאב חשין. היו איזה בודדים שכן עשו את הדברים האלה, אבל אצל הספרדים זה נעשה בצורה המונית יותר, ובזה, בקטע הזה, האבא הצליח עוד לפני שהתחיל הש"ס. כשהתחיל הש"ס, אז הקימו את אל המעיין, זה קיבל צורה, היה לו כבר כלים אחרים כדי לבצע את הפעולות האלה. אבל אבא התחיל בכל הדברים האלה, במסירות, עשה את הצעדים האלה, הוא היה מהחלוצים בנושא הזה. הייתה לו השקפה ברורה, לא לגייס את הבנות, לא ללכת לא לשירות לאומי ולא לגיוס בנות. כילד אני זוכר את המאבק שהיה, חלק מחכמי הספרדים היו על הגדר. שוב, סיפרו להם סיפורים שיהיה להם קצינות וזה לא בדיוק צבא, חלק מהם אין להם ספק. אבא הלך, כיתת את רגליו בעצמו, הלך לכל חכמי הספרדים והחתים את כולם נגד גיוס בנות. הראשון לציון אז היה הרב בנימין מאיר חי עוזיאל. הוא היה בראש המתנגדים, הוא יצא נגד, לא כמו הרב הרצוג, הרב הרצוג היה יותר פשרן. בקטע הזה הרב עוזיאל, הרב עדס, הרב עדיה, כל הרבנים, חברי מועצת, כולם ספרדים, ואבא עמד בראש החנית, ראש המלחמה בנושא הזה. איך קמה ש"ס, תשמ"ד, אני הייתי מהמייסדים, ואני אגיד לך בדיוק איך היה. האנשים שהיו צריכים בית ספר לבנים או לבנות ונתקלו בחומה, הם פנו אלינו, תקימו את ש"ס. תעשו כך כדי שיהיה לנו בתי ספר. ולכן האנשים דחפו אותנו, אנחנו התחלנו, שלב ב' אבא הצטרף אלינו. לא התחילו הרבנים גדולי הדור להגות, לחשוב, אנחנו נעשה ש"ס, נעשה. לא, התחיל מלמטה. האנשים הם שכאב להם נורא, אנשים שהיה להם ילדים טובים ולא רצו לקבל אותם, אם זה בתלמודי תורה או בישיבות או בבית יעקב. הם דחפו אותנו, אנחנו התחלנו. אחרי זה, שלב ב', בא האבא. בהתחלה הצלחנו לגייס רק את הרב שלום כהן והרב של בית היתום. רק השניים האלה נתנו לנו תמיכה. כשהלכנו, רצנו פעם ראשונה, זה היה לעירייה, לא היה לכנסת. שלב האחרון, האבא התגייס איתנו. אבא הגיע, רק אחרי חודשיים של פעילות שלנו, אבא הגיע. הגיע, ואחרי שהקימו את ש"ס, אז הוא ראה שדרך ש"ס זה כלי שאפשר לעשות בו מעיין החינוך או דברים אחרים, דרך זה אפשר לפעול עוד ולעשות עוד. אבל לפני, אם אתה שואל היסטוריה, זו הייתה ההיסטוריה. ולכן, ביום הבחירות, מה קרה? לא היה לנו כסף. שאלו את פרופסור לויבוביץ' אחר כך, מה אתה אומר על הבחירות בעיריית ירושלים? הוא אמר, אני מצדיע להם. מה זה מצדיע? יש עוד שהצליחו. הוא אומר, הם השיגו 3 מנדטים בלי כסף. איך זה אני לא יודע, ככה אמר הפרופסור עלינו. איך זה קרה? היית מגיע למטה הבחירות, היה מגיע רכב. לא היית שואל, נו, מי הולך? היו מתנפלים על הרכב, דוחפים אחד את השני, לא שואלים מאיפה יהיה לי סנדוויץ', מאיפה יהיה לי שתייה. אנשים רצו לעבוד כדי להשיג את המנדטים האלה. ובאמת, אותה קדנציה היה לנו ברכה בעירייה.
השגנו 10 בניינים גדולים לתלמודי התורה, יקירי ירושלים, עזיה ועומר יצחק, גם הוא קיבל את הבניין, בית פומרנץ, וכן הלאה. 10 בניינים, חוץ מהקרקעות שחילקו. היה סייעתא דשמיא, היה דבר מדהים שהצלחנו. אבל, כמו שאמרתי, זה היה לאבא כהפתעה. בהתחלה, היה לו ספקות, אולי זה יצליח. אתה יודע, הפוליטיקה זה דבר מלוכלך. ולכן, אבא בהתחלה היה מסויג, מכל העניין הזה היה לו ספקות. התחלנו, נו, גם הוא רץ אחרינו, היה כינוס במוצאי שמחת תורה. ואותו הכינוס אבא עדיין לא בא. אחרי זה, שבועיים נשארו עד הבחירות. רק בשבועיים האחרונות, אבא הצטרף ונתן לנו את התמיכה, נתן לנו את החתימה, ואז הכנסנו 3 מנדטים מהעירייה. אחרי 8 חודשים היה בחירות לכנסת, ואז הכנסנו עוד 4. בכנסת כבר אבא כבר היה כבר יותר, בראשו ורובו בתוך העניינים. אבל היסטוריה זה מה שהיה כשהקמנו את ש"ס. אבל היסוד בהקמת התנועה היה לא בשביל שלפלוני יהיה כיסא, או אלמוני יהיה לו משרת מנכ״ל, או... הנושא היה הנושא הזה. זה היה הדבר העיקרי, זו הייתה מחשבה של הרב שח, של כל הרבנים, וגם העסקנים שהתחילו, שיזמו את הנושא של ש"ס, כאב להם, בער להם הנושא הזה מאוד. כשאבא התחיל בתחילת הדרך, היה בן 30. היו קומץ קטן, היו באים 50 איש לשמוע אותו. כמה ספרים אבא התפיס אביה אומר? 400 ספר, זה הכל. הוא חשב שאף אחד יותר לא יקנה ולא יצטרך את זה. הקומץ הקטן של בני התורה היה באמת קומץ קטן אצל הספרדים. אלה הבודדים שכן למדו, למדו הלכה, ושמחו מאוד כשיצא יביע אומר. הוויכוחים האלה יצרו מלחמת תרבות מבחינה רוחנית. היום אתה רואה עשרות אלפים שמפלפלים בהלכה, ומה שגירה אותם, מה שהדליק את האש בשדה הקוצים, אלה הספרים שהאבא עשה. השיעורים שלו בעל פה, או הספרים, אתה יכול להסכים איתו, אתה יכול לחלוק עליו, אבל כולם נאלצו לעיין בהלכה. אם אתה רוצה לחלוק, אתה צריך לשבור את הראש כדי לחלוק, או להפך. עד אז, עד הספרים האלה, היה לימוד תורה, אבל היה קנה מידה הרבה פחות. תראה היום אצל האברכים הספרדים, או האברכים האשכנזים, האברכים הספרדים הרבה יותר חזקים בלימוד ההלכה. וזה לא מעט בזכות הספרים האלה, בזכות התורה הזו. זה יצר מלחמת תרבות, על ידי מלחמת התרבות הזו, האברכים הספרדים, שהם בדרך הטבע קרובים לנושא, זה מה שמחייב אותנו, פסיקה של מרן, ממילא לומדים בספרים האלה, אתה יכול להסכים איתו, אתה יכול לחלוק עליו בכל מיני הלכות, אבל זה יצר את מלחמת תרבות, ועל ידי זה היום הרבה יותר לומדים הלכות מאשר היה פעם. זה מה שנאמר לזכותו של האבא, שהוא, כמו שאמרתי, הדליק את האש בשדה הקוצים, וכל זה אנחנו עדיין בהתחלה. אני חושב שאנחנו נראה את הדברים, את התוצאות האלה, הרבה יותר, פי כמה וכמה, זה מה שיקרה לעתיד. זו ההצלחה הגדולה בנושא התורני. על הנושא של הזיכרון, אצל האבא היה כמו כוחו שבתורה שבכתב הספרים, היה כוחו גם בתורה שבעל פה. כשהוא היה אומר שיעור, הוא היה מדבר פי 3 מהמהירות של היום. כשהוא היה צעיר, הוא היה מדבר מהר מאוד. הוא היה מצטט, לא תוכן, מילה במילה. הזיכרון של האבא היה כל כך חד, היה מתחיל את הגמרא, היה אומר לך מילה במילה של הגמרא. אם היה אומר מגן אברהם, לא רק סימן תף מבית, היה אומר לך סעיף קטן ג' או ד' וכן הלאה. זה היה הזיכרון שלו. היינו שומעים את הדברים, היית שומע את כל הדברים בצורה כזו. ככה אתה קורא בספר, את כל מה ששמעת, אז במקום לקחת את הקלטת ולשכפל ולתמלל את הכל, במקום זה אתה קורא את הספר. היה הולך לבתים כדי להשפיע שהילד הזה ילך לישיבה, שהילד הזה ילך לתלמוד תורה. היה לו גם כמה אברכים שעבדו איתו בנושא הזה. כילד אני זוכר את אותם הרבנים. הרב צבי סימן טוב, היום הוא מראשי ישיבת... יהדות אפגניסטן. כן, אבל הוא גם מראשי ישיבת חזון עובדיה. הוא היה אחד מהפעילים. הוא היה הולך בשם אבא, דופק בבתים, להביא עוד ילד ועוד ילד. היה רב יזדי, מרדכי יזדי. היום הוא רב של קהילה בארגנטינה. היו עוד כמה, הרב מנשה יונה ועוד, שהיו כולם הולכים בשם אבא, ואבא היה עומד אחריהם. וכשהגוז היה קשה,
לא היו מצליחים, אבא היה בעצמו, או קורא לו, או שהוא הולך אליו, וכן הלאה. עשו את העבודה, מה שנקרא עבודת נמלים, אז יד לאחים הפעילים עבדו בנושא הזה, אז לא היה לב לאחים, אז היה רק יד לאחים. עשו את כל הדברים האלה במסירות, ושוב, לצערנו, לפעמים העסק נתקע. איפה נתקע? הייתה פה מנהלת עם ראש עקום, שלא הייתה מקבלת את הספרדיות. זהו. היו אומרים לה, אבל הרב עובדיה שלח אותנו, אמר שהוא יפתח לכם בית ספר. כך היא הייתה עונה בחוצבה. ובבוא היום, לא הייתה ברירה, לפני 16 שנים, האבא נתן הוראה, ועשו נגדה בגץ. ואת הכסף של הבגץ, האבא לא היה לו, אז אבא אמר לאריה, ואריה דרעי, שהיה אז מנהיג של ש"ס, אבא שילם! נתן לו לאריה, אריה שילם את כל הכסף על הבגץ, כדי לשבור את אותה המנהלת. ברגעים הראשונים, גם הוא לא התעניין בזה. שוב, הלך אליו הרב שלום כהן, הוא היה מקורב אליו. והסביר לו מה שקורה. אנחנו רוצים שהילדים שלנו ילמדו, לא מקבלים אותם בשום תלמוד תורה וכו'. ובסוף גם הוא נתן לנו את התמיכה. כשהייתי אצלו יחד עם החברים, סיפרתי לו מה שקורה, הילדים שלנו אין להם תלמוד תורה וכו'. והוא ענה לי, הרב שך אמר לי, תשמע, אני אגיד לך סיפור. בא אליי נער בן 14, נבחנתי לכמה ישיבות, לא קיבלו אותי. הוא בכה. חשבתי, אולי הילד הזה לא מתאים, אולי הוא הראש שלו חלש. אמרתי לו לילד, אתה מוכן שאני אבחן אותך? הוא אומר לי, כן. אבל בחנתי אותו, ראיתי אותו ילד גאון. מיד לקחתי את המעיל, אמרתי לו, בוא איתי. הלכנו לאותו ראש הישיבה. אמרתי לו, ראש הישיבה, למה לא קיבלת אותו? הוא תפס מיד, מה רוצה ממנו הרב שך? אמר לו, אני פה ראש הישיבה, אל תגיד לי מה לעשות. אומר, בשביל זה נתתי לכם את התמיכה, כדי שש"ס אתם תקימו, יהיה לכם תקציב, ותקימו תלמודי תורה, ותקימו ישיבות, ולא תצטרכו את האשכנזים. אלה היו המילים של הרב שך, שכאב לו את הכאב שכואב לנו. הלוואי, וחצי יובל היינו יכולים לומר, אנחנו לא צריכים את האשכנזים, יש לנו תלמודי תורה, יש לנו ישיבות, הלוואי וזה היה כך. בקטע הזה, עדיין ש"ס לא הוכיחה את עצמה, המנהיגות, אני מדבר על העסקנות, העסקנים, בקטע הזה אנחנו עדיין מצפים, אולי יהיה נס, יקימו לנו 1,000 תלמודי תורה, 1,000 ישיבות, בקטע הזה, מה שרצה הרב שך מאיתנו, בקטע הזה עדיין לא ענינו על הציפיות, בקטע הזה עדיין אנחנו מחכים. אני הולך להגיד רשע, אתה יכול להגיד פרשה יפה על פרעה, על כל מיני דברים, דברי אגדה נפלאים, תכליס. מה יצא מהדרשה הזו? חמוד הסדקה תמיד היה לו את המטרה הזו, כך אבא הגדיר אותו בצורה נפלאה. ולא רק חכם יהודה, גם אלה שמסביב שינקו את השיטה הזו, אמרו ועשו. אם גם אחינו האשכנזים היו עושים את זה, היום המדינה הייתה נראית אחרת. היום במדינה שלנו יש כ2 מיליון שומרי שבת, 2 מיליון חילונים. יש על הגדר באמצע, יש מיליון שאוהבים את המסורת. צמו ביום כיפור, מאמינים בהשם. אבל עדיין לא באו אלינו. את המיליון הזה אנחנו יכולים לקרב, יכולים להציל. לא צריך הרבה מאמץ. היום הלבבות פתוחות, יכולים לעשות את הדברים האלה. חבל שאותם הרבנים שלא השכילו ללכת בשיטה הזו, לבצע את המהפך הזה כמו שעשינו בחוג שלנו, הם היו צריכים לבצע גם בחוג שלהם, עדיין לא מאוחר. אנחנו קוראים לאותם הרבנים שיצאו ממגדלי השן, הגיע הזמן, שיצאו לעם, יצאו והרביצו תורה ברבים. בעניין הזה של הבבות, או להבדיל ראשי ישיבות, ראשי אנשים שעושים לעם ישראל, אבא מסתכל בצורה חיובית מאוד על ראשי הישיבות, על הרבנים שעובדים ועוסקים, מרכזים סביבם בדרך הטבע גם אנשים עשירים, כדי שיהיה להם את המשאבים לבצע את הדברים האלה להלכה למעשה, עליהם ההסתכלות היא חיובית מאוד. על אותם הבבות שלא עושים כלום, אין להם לא מוסדות ולא שום דבר, אלא כאילו רק מברכים וגורפים מכל אחד את האלפייה או יותר, ומסביבם אולי יש גם איזה עשירים, אבא לא מעריך אותם, בז להם, מזלזל בכולם, לא מחזיק מאף אחד מהם. אבא יש לו את ההשקפה נגד הבבות, נגד כל האנשים האלה, הוא לא מחזיק מהם אפס. מסתכל עליהם בצורה שלילית, יש להם הרבה דברים שהם עושים אולי דברים שליליים ולא חיוביים. אלא, כמו שתיארתי, ראשי ישיבות או רבנים מסוימים,
יש להם מוסדות, אז הם לצורך המוסד, הוא נוסע לחוץ לארץ, מביא כסף, או שהמיליונרים מגיעים אליו וכו'. בצל החוכמה, בצל הכסף, הוא צריך גם את המשאבים כדי להקים תלמוד תורה, כדי להקים ישיבה. היום להחזיק ישיבה זה מיליון דולר בשנה, אם לא יותר, וכן הלאה. השם זה דבר חיובי. אבל סתם ככה, מה שאנחנו רואים אצל החצרות של הבבות האלה, שאין להם שום דבר, לא כולל, לא ישיבה, לא שום דבר, אלא סך הכל הם מודעים להושיט יד, להגיד כאילו הם מברכים, אבל כל האנשים האלה הוא בז להם, לפעמים הוא דיבר גם בגלוי נגדם, רק שהוא זהיר בקטע הזה, הוא לא מחפש מלחמות מה שנקרא, אבל אין לו שום הנאה מהאנשים האלה, לא קורטוב של הנאה רוחנית, וכולי. בימים האלה אנחנו הולכים לקנות את ארבעת המינים. והלכתי איתו פעם לקנות את הלולב והאתרוג. הלכנו למאה שערים, שם המקום המרכזי, השוק המרכזי של ארבעת המינים. נכנסנו לחנות, בעל החנות יהודי עם זקן, זקן מפואר, והאבא התחיל לבחור את רוב. הוא הסתכל טוב, הוא זהה את האבא. הוא פחד שאחרי החג אבא יפתח את האתרוג, יגלה שזה לא אתרוג אלא לימון, מה יהיה? יהיה לו פדיחה. ולכן הוא ביקש לאבא, אמר, לא, כבוד הרב, זה לא בשבילך, אלה מורכבים. פה תיכנס בפנים, יש לי ארגז שהוא לא מורכב. טוב, נכנסנו בפנים, אבא התחיל לבחור, אחרי דקה נכנס איזה יהודי תמים. אומר למוכר, אני רוצה אתרוג לא מורכב. הוא מראה לו, מצביע לו על אותו ארגז, שלפני דקה הוא אמר שזה מורכב. לצערנו כשאנשים מגיעים לניסיון, לא תמיד עומדים בניסיון הזה. לכן האבא מדגיש בספרו יחווה דעת חלק ב', הוא כותב שם, האתרוג המורכב הוא פסול, ואם יאמר לך אדם שזה לא מורכב, אל תאמין לו. רק אם האדם הזה מוכר לך אישית, תמיד חכם ירא שמיים, הוא לא ימכור את העולם הבא שלו בשביל כסף, רק אדם כזה יהיה נאמן. סתם אדם, אפילו שיש לו זקן יפה, שכונת מאה שערים היא אחת השכונות הכי קדושות שיש בעולם. האנשים שם רובה דרובה, אנשים טובים, אנשים נחמדים, אבל גם שם היה איזה חומץ אחד, היה איזה אדם משונה, ולכן בדברים האלה אני לא לוקח סיכון, לא מהמר. אם אז בתקופה היא היה כך, קל וחומר היום, בתקופה שלנו, אסור לנו להאמין, לא להיות פתי יאמין לכל דבר. מצפים שהמשיח יבוא ויגאל אותנו, התחלנו את השנה הזו ברגל ימין, שהכתיבה שבראש השנה, החתימה ביום הכיפורים, מסירת הפתק לביצוע, יהיה בעזרת השם ביום השענה רבה שבא עלינו לשלום, שלאבא יהיה לא רק 90 שנה, בעבר יהיה לו עוד כהנה וכהנה לכל עם ישראל, ובפרט לצוות שלנו, שתוכלו להמשיך להגדיל תורה ולהדירה. במקום הזה יבוא מלך המשיח, תראיין את מלך המשיח, תשאל אותו שאלות ויענה לך תשובות יותר טובות, יותר מדויקות. אני אמרתי בערך מה שנראה לנו, אבל המשיח אצלו לא יהיה בערך. יגיד לך תשובות מדויקות, אנחנו מצפים שהשנה הזאת תהיה שנת גאולה וישועה, שכל עם ישראל ישכון לבטח, איש תחת גפנו, איש תחת תאנתו, מבחינה רוחנית. נוכל לשבת ולעסוק בתורה, שהכל יהיה מושלם ב-100%, אמן ואמן.